אני חושבת, באמת מאוד מאוד קשה לדבר אחרי התיאורים, ובעיניי גם לתאר את התיאורים האלה צריך גבורת נפש מאוד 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 גדולה. ואני חושבת שאולי הדבר שאולי הכי מכאיב באירוע הזה, מעבר לכל הזוועות ששמענו, זה באמת השתיקה הרועמת, ההכחשה. לא אנחנו היינו צריכים לפנות אליכם, ארגוני אנשים בעולם. לא אנחנו היינו צריכים לבוא אליכם ולהביא הוכחות. לא אנחנו היינו צריכים לספר את הסיפור. אתם הייתם צריכים להגיע אלינו. אתם הייתם צריכים לזעוק מהרגע הראשון, לא לחכות. והשתיקה וההכחשות והעמדה הזאת שעמדתם נשים פה בישראל, כאילו אנחנו מספרות איזשהו סיפור מומצא. השגרירות תומכות בנו. אני לא, לא אתם, לא אליכם בפנייה שלי. אני מדברת, ברור. אני מדברת על העולם. אני מדברת על ארגוני הנשים שכולם פה תמכו בהם בכל מהלך, ופתאום הפנו לנו עורף, והפנו לנו גב. כי כשמדובר בנשים ישראליות, יהודיות, אז הסיפור אחר. אז זה כבר לא נשים. אז איך אמרה היושבת ראש? אז כבר הן מחוקות. וכשאני יודעת, לא כל כך רוצה, אבל כשחוקקנו את החוק הזה, של החמרת ענישה על עבירות מין, על רקע לאומני, אז אמרו לי, איך את יכולה לעשות איפה ואיפה? ואמרתי, יש את הפגיעה הנוראית והאיומה של אותה אישה שפגעו וחיללו את כבודה הכי בסיסית ואת האינטימיות הכי יסודית שלה. אבל יש עוד רובד, וזה השיוך שלה והרצון להשפיל אותה, וכמו שאותו אמך שימו מחבל אמר פה, רק בגלל ההשתייכות שלה, נכון. וזה רובד, עוד רובד, ואי אפשר להתעלם ממנו. תודה ולכן רבה. גם העולם ידע להגדיר את זה כפשעי מלחמה. ואני דורשת מכל העולם, כי איך אמר אותו, זה הבדל של כרטיס טיסה. אם אתם לא תזכו את זה, זה אצלכם. תודה רבה.